ברגע שאנחנו יודעים לגזור חזקות טבעיות, קל מאוד לגזור פולינומים. בואו נראה. הנה המשפט על כללי גזירה. מה זה פולינום? פולינום זה סכום של חזקות עם מקדמים. אז בשביל לגזור פולינום, אנחנו נצטרך את נגזרת של סכום, אנחנו נצטרך את הנגזרות של החזקות, ואנחנו נצטרך נגזרות של מקדמים. אז בואו ניקח את שלוש הסעיפים האלה, נכתוב אותם בנפרד ונפנה לנו מקום. אז הנה, נגזרת של סכום, נגזרת של מכפלה בקבוע, נקדם, ונגזרת של חזקה טבעית. בואו נתחיל, מדוגמה. הנה, אני רוצה להסתכל על הפולינום הזה, 3 x ברביעית ועוד 2 x בשלישית, פחות 5 x בריגוע ועוד 7, ולגזור אותו. איך אני גוזר? קודם כל אני רואה שיש לי פה סכומים, אז אני אשתמש בנגזרת של סכום. לכל אחד מהם אני אשתמש בנגזרת של C, כפול פונקציה, פונקציית חזקה, ולפונקציות ול, החזקה עצמן אני אשתמש בנגזרת של חזקה טבעית. אז בואו נעשה את זה. הנגזרת של 3x ברביעית של c פעמים פונקציה, זה c עצמו, 3, כפול הנגזרת של הפונקציה. הנגזרת של x ברביעית זה 4 פעמים x בחזקת 4 פחות 1, כלומר 4x בשלישית. ועוד, לפי נגזרת של סכום, הנגזרת של שני x בשלישית, שזה פעמיים, הנגזרת של x בשלישית, שזה שלושה x בריבוע. ועוד, לפי נגזרת של סכום, הנגזרת של מינוס חמש x בריבוע, שזה מינוס חמש, הקבוע, כפול הנגזרת של x בריבוע, כפול שני x ועוד, הנגזרת של שבע, שזה פשוט אפס. זהו, גזרנו את הפולינום. אפשר כמובן לכתוב את זה קצת יותר מהודק ויפה, לכתוב את זה 12x בשלישית ועוד 6x בריבוע פחות 10x. אז תראו מה קרה פה. הנגזרת של פולינום ממעלה 4 יצאה גם היא פולינום ממעלה אחת יותר נמוכה. בואו נראה עכשיו איך גוזרים פולינום אבסטרקטי באופן כללי. זה יהיה בול. מה שעשינו בדוגמה רק מנוסח בצורה אבסטרקטית וקצת מבהילה. אוקיי, okay, אז הנה פולינום, אני רוצה לגזור פולינום. איך נראה פולינום כללי? a n X בחזקת n, ועוד a n מינוס 1x בחזקת n פחות 1, ועוד a n מינוס 2x בחזקת n פחות 2, וכן הלאה, ועוד a2x בריבוע, ועוד a1x ועוד a0. ככה נראה פולינום כללי כלשהו ממעלה n. אני רוצה לשים לו תג בקטנה, לגזור אותו. מה אני מקבל? לפי נגזרת של סכום, נגזרת של מכפלה בקבוע ונגזרת של חזקה טבעית, לאט ובזהירות. הנגזרת של a n x בחזקת n זה a n כפול n פעמים x בחזקת n פחות 1. ועוד, הנגזרת של a n פחות 1 x בחזקת n פחות 1 זה a n פחות 1 כפול n פחות 1 פעמים x בחזקת n פחות 2. הורדתי 1. מהחזקה. ועוד וכן הלאה, שלוש נקודות, הנגזרת של A2X בריבוע זה A2 כפול הנגזרת של X בריבוע, כפול 2 X. ועוד, הנגזרת של A1X זה A1 כפול הנגזרת של X, כלומר כפול 1. והנגזרת של A0, נגזרת של קבוע, זה פשוט 0. אז זהו, זאת הנגזרת. שימו לב, באופן כללי. הנגזרת של פולינום יוצאת פולינום. אם הפולינום שגזרנו היה ממעלה n, פולינום הנגזרת הוא ממעלה n פחות אחד.